תלמידי חכמים בזכות הרב. אני יכול לומר שכל תלמיד חכם שיש בארץ הזאת בזכותו של הרב. זה דברים כאלה. הרצון לנתינה, האהבה הגדולה, הדבקות בתורה, הדבקות במצוות, הדקדוק בהלכה. כל מיני טיפשים שאומרים הרב מקל. מה זה מקל? הוא מקל איפה שצריך להחמיר. מה, הרב אמר משהו שההלכה לא אומרת? אתה פתחת פעם בחיים של הספר? אני הייתי בבית של הרב שבוע שעבר, הלכתי לנחם, נכנסתי לבית, ישבתי עם האחים, יש לי ידידות טובה עם הרב יצחק יוסף, השם ישמור אותו, ישבתי עם האחים, ומתי נכנסתי לחדר של הרב, חשבתי שאני מתעלף, הרגשתי כמו בית מקדש, רבותיי ספרים, על גבי ספרים, כמה ששמעתי איך זה, אבל כשראיתי הבנתי. רבותיי, אתם יודעים מה זה? אין קירות. מדפים, מדף מספר 386, מדף מספר 415, הרב זכר על כל מדף איזה ספרים יש, אומר על גבי, לך למדף 318, תביא באמצע ספר זה וזה, פתח לי דף זה וזה, הרב היה זוכר את כל הספרים בעמפה, יום אחד הגיע אליו שר המשפטים כמדומני, ישב ראה את הספרים, תעלה, הוא אמר, מה זה כל כך הרבה ספרים, שמה אתה צריך את כל זה? אמר לו, אני לומד את זה, אמר לו, אתה רוצה להגיד שקראת את כולם? אמר לו, לא קראתי, למדתי. אמר לו, לא יכול להיות. אמר לו הרב, תוציא איזה ספר שאתה רוצה, מאיזה מדף אתה לי, תקרא לי איזה שורה ואיזה דף שאתה רוצה, תתחיל, אני אמשיך את כל הדף. הוציא, קרא, הרב המשיך את כל הפאפר. הוא כמעט מת. אתם יודעים למה הוא בא? זה דברים שלא היו בעולם. הרב באו כולל שלם לרב, בחורים, עם הרב שלהם, אברכים, עם רב, תלמידי חכמים, שולחים להגיש מבחנים בהוראה. ישבו עם הרב, אז הם אמרו לרב, איזה רשב"א. רשב"א! מה רשב"א אומר? אומר להם הרב מחילה, אין רשב"א כזה בכל הש"ס. מה זאת אומרת? הרגו לנו ראינו, הרבה חיים, ראינו ממש כולל ראינו. אמר להם הרב, אין כזה רשב"א ש"ס. אתם יודעים איזה פח זה? פתחו, רצו כולם, אנחנו נראה לרב שהוא טועה. אין כזה רשב"א. הם חלמו חלומות באספמיה. הם דמיינו. הרב בחן בחורים, מבחן, שואל אותם שאלות, תשובות. מקיפות מאוד, הרב היה לנו שאלות מקיפות. הרב שומע ממישהו את הסוגיה, סוגיה, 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 סוגיה. טוב, בסדר. אומר לו הרב, מה עם הרן? רן? אומר לו, אין רן. אמר לו הרב, מה? אמר לו, אין רן כזה. אמר לו הרב, מה זה אין רן כזה? יש. הרב אומר לו, תביא את הגמרא שלך. הביא לו, הרב פותח. אין רן כזה. הרב אומר לו, קח את הספר הזה, שים אותו בגניזה, חסר פה דף. הביאו ספר אחר, היה כתוב שם, מסכים זה עליו נפל בדיוק בלי הדף הזה. אתם מבינים לנו מה? לא הייתה עוד אחת בתורה שהוא לא ידע אותה. לא הייתה עוד אחת בתורה, אני לא מגזים, עוד אחת.